צהריים טובים רבותיי. השיעור היום מוקדש להצלחת משפחת ליונל בת-יורי בגשמיות וברוחניות. אנחנו עוסקים בסימן י"ג. פעם שעברה למדנו את הנושא של חודשי ההבחנה, האיסור לשאת אישה בשלושה חודשים, 3 חודשים אחרי שנפרדה מבעלה. ועכשיו אנחנו עוסקים בחלקו השני של הסימן, כאשר הנושא זה האיסור לשאת מעוברת חברו או מנקת חברו. אז בקור הדין, אז הגמרא בכתובות סמך עמוד א' וגם ביבמות מ"ב עמוד א', היא דנה בתקנה הזאת שחכמים תיקנו שאסור להרס או לשאת אשת או לשאת מנקת חברו או מעוברת חברו. כתוב גם להרס וגם לנסה? כן, כתוב גם להרס, גם לנסה. איפה ביבמות? יבמות מ"ב עמוד א'. זה מעוברת. ובכתובות כתוב הרי זה לא תתארס ולא תינשא. כן, כתוב גם אירוסין גם נישואין, וכתוב עכשיו מה טעם הדין? מה הטעם שכתוב בגמרא? אז הגמרא לגבי מעוברת, לגבי מעוברת, הגמרא כתבה שני טעמים, לכאורה. טעם ראשון הגמרא אמרה, מצד שלא יש חשש של דחיסה. דהיינו, שהבעל החדש, כשיבוא על האישה, אז הוא ידחוק בה, והדבר הזה עשוי חלילה להרוג את העוולה. שאלה הגמרא, אז גם כשהוא בא על אשתו סתם באופן כללי, אז תאסור שמה ידחוס את העוולה. זאת אומרת הגמרא, כשזה מדובר על העוולה שלו, הוא יותר עדין ואין חשש. אבל אם זה על העוולה של חברו, אולי לא יחוש ויתנהג יותר מדי כוח, ועלולה להיווצר פה סכנה. אז זה לגבי הדין של... שנייה, אבל גם את זה הגמרא דחתה. רגע, הגמרא דחתה, מה היא אמרה? שגם סתם אדם לא יהרוג ולד. נכון, סתם ככה לא אמור להרוג. זה לגבי מעובר. לגבי מנקת, מה הבעיה? בפשטות, הגמרא אומרת שמה בעצם אם היא תתעבר האישה הזאת, אז יעכר חלבה, ואז הוולד הזה יהיה בלי חלב, ולכן אנחנו צריכים לדאוג לו. שאת הגמרא, אם זה ככה, גם במסגרת זוג רגיל צריכים לחוש לזה. אומרת הגמרא, אבא רגיל דואג לבנו לתת לו ביצים וחלב אם נעכר החלב של אמו. שואלת הגמרא, אם זה ככה, אז גם פה נתבע את היורשים והם ישלמו את החלב ואת הביצים. אומרת הגמרא, האישה בושה לתבוע את היורשים. טוב, זה דברי הגמרא. שנייה, זה הטעם אחד במעוברת. למה שתיים? יש גם לשם יעשה סנדל, זה? אני לא אדון עכשיו. זה הטעמים המרכזיים. בואו נראה עכשיו מה נשאר מזה. אז הראש והריב, להלכה, הראש והריב כתבו, הטעם שהוא מעוברת אסורה. למה זה? כי סתם מעוברת, היא צריכה, בסוף היא תהיה מנקת. ובמנקת הטעם, מצד שמה יאחר חלב. זה הראש והריב. הרמב"ם במעוברת הוא כתב הטעם של דחיסה, ובמנקת הטעם של שמה יאחר חלב. עכשיו, המגיד משנה הקשה, שלכאורה החשש הזה של דחיסה, הגמרא דחתה אותו. אז למה הרמב"ם הזכיר את החשש של דחיסה? בית שמואל הסביר. מה הסביר בית שמואל? כמו רבי אליהו. לא, שגם פה שופט דחיסה. הוא רצה להרוויח עוד משהו, נכון. והטעם של דחיסה, מה אני מבין? אפילו מעוברת מניקה. שמה? אפילו מעוברת מניקה אסורה. אפילו מעוברת... מעוברת שצמחו דתיה. אפילו מעוברת שצמחו דתיה, בדיוק, כן? כלומר, אפילו במקרה שמעוברת לא עתידה להניק, למשל מעוברת שצמחו דתיה, והיא לא עומדת להניק,
מה יהיה במקרה כזה? עדיין מצד חשש דחיסה, היא תהיה בכלל התקנה. אבל לא שם, בשמואל כותב עליו כאילו שהרמב"ם, מה שהוא כתב, הוא לא התכוון שזה הטעם, אלא הוא כתב עליהם ביטעם שהוא רצה להרוויח. בדיוק, כלומר, כוונת הרמב"ם בדבר הזה, זה לא לומר לנו שזה טעם התקנה, אלא להגיד לנו שהתקנה כוללת גם את המקרה הזה. דהיינו, ברור שכשהגמרא אמרה טעם דחיסה, טעם מנקת, כל טעם איחור החלב, ברור שכולם מסכימים על התקנה. כל המחלוקת זה מה הטעם. אבל אם כן, ברור לי שמה שכלול בדין בטעם דחיסה, זה גם יהיה כלול לפי שאר כאילו זה יהיה כלול בתקנה. ולכן הרמב"ם הזכיר את הדין של דחיסה, כדי להגיד לנו שגם מעוברת שאינה עומדת להניק, גם היא בכלל התקנה. כמי פסק על שולחן ערוך? אין הכרח. פשוט אין הכרח בשולחן ערוך. נכון, אבל אין הכרח. השולחן ערוך לא הזכיר את רגע, מה זאת אומרת הוא מפסק? יש נפקא מינה על הדברים האלה? נפקא מינה זה מעוברת שאינה עומדת להניק. לא, כולם מסכימים. כולם יסכימו בזה. כולם יסכימו. אז הריב והראש בפשטות לא יסכימו. גם יסכימו. לא כתבו, כתבו רק את הטעם של מעוברת עומדת להניק. לא ברור, לא ברור. אבל הראש נכנס למחלוקת. כן, אבל לא בנושא הזה. זה אותו דבר, רק לא דנו בזה. יכול להגיד, זה לא כתוב. טוב, בכל אופן, זה התקנה. אז אם כן יש תקנה, עכשיו מה התקנה אומרת? התקנה אומרת שאישה שהיא אלמנה והיא מעוברת, אז צריכים לחכות ימי העיבור, ואחר כך כ"ד חודשי ההנקה, ורק לאחר מכן היא תוכל להינשא. אני רק, לפני שניכנס לכל הפרטים של התקנה, רוצה להדגיש שהתקנה הזאת היא תקנה חמורה. אמנם מדובר בדין דרבנן, אבל הדין הזה דרבנן הוא מכוח איזשהו חשש של סכנת נפשות של אבנן. לכן הדין הזה הוא לא כמו כל הדינים דרבנן, אלא הוא הרבה יותר חמור. הבית מאיר, מובא פתש סעיף קטן י"ח, זה בית מאיר בתשובה, הוא כותב שזה לא רק תקנה רגילה. יש לנו דין באופן כללי של מה שנקרא יורד לאומנותו של חברו. דהיינו, בן אדם פתח איזשהו חנות, אז באופן כללי מותר לי לפתוח חנות גם דומה בקרבת מקום. אמנם ההלכה היא שאם זה באופן כזה שזה פסקה לחיותה, דהיינו שזה הולך להרוג אותו. דהיינו, אני פותח חנות באופן כזה שאני גונב לו בוודאות את כל הקליינטים, במקרה כזה זה אסור. אומר הבית מאיר, גם זה פה אותו דבר. הוולד הזה, הוא יונק שני אמו. מהרגע שמישהו בא אחר ומתחתן איתה, הוא כאילו גוזל לו את שני אמו. אז הדבר הזה הוא לא רק תקנה, אלא הוא נוגע בעצם לעיקר דיני ממונות ונפשות. מה בית מאיר רצה כאילו לחדש? הוא רוצה לחדש, כן, שבמקרים של ספקות, אנחנו לא נגיד פה, ככה החתם סופר כותב, שלפי זה צריכים להגיד שבמקרים של ספקות, לא נגיד פה ספק דרבנן לכולה, בגלל שזה תקנה, אלא אדרבה, אנחנו צריכים לחוש כל הזמן את תקנת הבלד, מצד שזה בעצם דומה לספק נפשות יותר. ומה בית מאיר כאילו רוצה להגיד? בית מאיר הוא רוצה להגיד לך שהדין הזה הוא דומה, הוא יסודות בדיני ממונות, זה לא רק תקנת חכמים, אלא באופן עקרוני זה דין שאסור לבוא זאת אומרת, גם אולי התקנה, אם בן אדם היה שואל האם מותר לשאת אשת חברו באופן כזה שהולך להיפסק החלב, אז התשובה הייתה, אתה הולך לגזול את החלב של התינוק, אסור לך. התקנה היא שבעצם עושים את זה בצורה רשמית. הבית דין לא נותן להם להתחתן. כאילו אתה להגיד, זה כבר אסור במקום אחר בתורה? כן, הוא רוצה לומר שזה לא רק תקנה, אלא יש בזה יסוד בעיקר הדין. יש גם תוספות לסוטה שלומד על היסוד הזה מירושלמי. טוב, מי אומר שזה ספק נפשות? זה דומה לספק נפשות. מי אומר את זה? החתם סופר. זה גם מובא פה וגם מובא. זה מובא בפתש. הכל מובא בפתש, באוצר הפוסקים גם מביא שהרבה פוסקים כתבו ככה. אתה אמר על ירושלמי משהו. כן, יש סוטה בדף קבע עמוד א', סוטה? קבע עמוד א', תוספות דיבור המתחיל לא יישא,
גם בנושא שלנו, שהוא מביא מקור בירושלמי מפסוק. שכאילו אתה גוזל את שדה אמו של התינוק. גם החתן סופר מביא את זה. טוב. זה רק להגיד שהתקנה פה היא תקנה חמורה. עכשיו, מה אורך התקנה? אז אמרנו, התקנה היא לכמה זמן? 24 חודש. כ"ד חודש. מה המקום של הכ"ד חודש הזה? אז ראיתם בשיטה מקובצת, בכתובות סמך עמוד א', בשם רש"י מביא שני הסברים, שני מקורות לדבר הזה. אז הסבר ראשון, מקור ראשון, למה כ"ד חודש? בגלל שכתוב לא תבשל גדי בחלב עמו, תבשל בגימטריה 632, פעמיים עניין של שנת חמה. רגע, אבל מה זה קשור לדין הפסוק הזה? לא כל כך ברור מה זה קשור לדין. אני יכול להגיד בגימטריה של חמי, זה 4 שנים. בגלל שחלב, חלב עמו, זה הנקודה של החלב עמו, אסור בעצם לגזול את החלב עמו מהתינוק. כמה זמן? 362. זה מקור אחד. מקור שני, זה מה שמצינו אצל מי? אצל שמואל, נכון? שמואל הנביא, שמה היה אצלו? שכתוב שאמא שלו גמלתו אחרי 2 ימים. הרב, זה בשיטה מקובצת ברש"י? כן, שיטה מקובצת בשם רש"י ישן, כתובות דף סמך עמוד א'. בסדר. טוב, מה נפקא מינה בין שתי השיטות? מוסיפים חודש שנה עיבור. מעוברת. יפה. האם אנחנו הולכים בדיוק לפי מספר ימים? או שאנחנו הולכים, אומרים לו 2, כלומר צריכים 2 שלמות, כולל חודש העיבור. מה פסק בזה השולחן ערוך? פסק, כמו לומדים... אין הבדל. לא, זה חודשים. כ"ד חודשים. לא מתחייבים בשנתיים. יפה. מקלים. כלומר, חודש העיבור עולה למניין כ"ד חודשים, גם אם זה לא יהיה בעצם 2 מבחינת השנים, אלא מספיק כ"ד חודש. זה השולחן ערוך, נכון? הרי מה פסק? שלא עולה לשנתיים. לכתחילה לחכות 2 שלמות. כן, לכתחילה ישתחו 2 בסוכה. לכתחילה. יפה. הלבוש כתב שדיעבד, אם לא חיכה, אז אין מנדים אותו. התז כתב עוד הערה מעניינת, התז כתב שאם הכ"ד חודש הם מסתיימים באלף דחודש אדר ב', אז במקרה כזה מקילים. לא כל כך ברור לי מה סיבתו, אבל ככה כתב התז. למה לא ברור? למה שלא יגיד שפסק כמו כ"ד חודש רעים? אז אם זה ככה, הוא רוצה להגיד שלכל השיטות, לא, כן, ברור, כן, אם זה... הרב, אני חשבתי להגיד, אם זה בתוך השנה, אז תוך כדי זה עניין שהשנה זה נקרא אדר, אז הוא אומר אדר א', אדר ב' זה נקרא אדר. אבל אם זה בסוף, אז אני אומר, נכון שהכל נקרא אדר, אבל זה לא 2. כן, אבל עברתי חודש. אני מבין, אבל לא עברו 2, אני לא מבין בכך. טוב. הנודע ביהודה כתב עוד הערה, הוא כתב מה שצריכים לחכות חודש העיבור זה במקרה שהאישה מניקה בפועל, אבל אם לא מניקה בפועל אז די לנו בכ"ד חודש בלי חודש העיבור. עד כאן לגבי הכ"ד חודש, כולל חודש העיבור או לא כולל חודש העיבור. עכשיו אני רוצה לפני שנתקדם הלאה להגיד לכם משהו הלכה למעשה במה שקורה היום. הכ"ד חודש הזה, הכל מבוסס על הנחה אחת ברורה. מה ההנחה של הגמרא? שנשים רגילות מניקות כ"ד חודש. עכשיו, כידוע לכם, היום נשים רגילות ודאי וודאי לא מניקות יותר משנה. זאת אומרת, נשים שמניקות שנה שלמה זה חריג. זה כבר חריג, כן? רוב הנשים, אם הן מניקות, אז הן עושות טובה. 3 חודשים, 6 חודשים, 9 חודשים, שנה, אחרי שנה, מיעוטה דמיעוטה מניקות. 2? אין, עין לא ראתה, אלוהים זולתך, כן? אין אף אחד, כן? נדיר, זה לא נדיר, זה לא קיים. עכשיו,
מה דווקא מינה? פעם זה עוד היה קיים. ברור פעם זה היה קיים. פעם אבא שלי סיפר לי שהוא... עכשיו, מה השאלה? השאלה היא, האם גם היום צריכים לחכות כ"ד חודש? כלומר, גם היום כשאנחנו רוצים לקוף, להעניק בכל הסיפור הזה, אולי נגיד שנה אחת מצד תקנת מנקת. אז החתם סופר, שכנראה העלו לפניו את הרעיון, הוא אמר, מה פתאום? חכמים אמרו שנתיים? שנתיים, נגמר הסיפור. זה חתם סופר, פתח סוף סעיף קטן כ"ט. אבל, החוכמת שלמה, על סעיפנו, רבי שלמה קלוגר, הוא אומר בזמנו, אין דבר כזה מניקה אחרי י"ח חודש, בזמנו. אין דבר כזה. אז הוא אומר, אחרי י"ח חודש, נגמר, אין תקנה. אבל כתוב בגמרא כ"ד חודש, אי אפשר לבטא תקנה קדומה. אז הוא אומר, לא, זה לא נקרא לבטא את התקנה. אני רק אומר, החומרה שבתקנה של כ"ד חודש, על זה אני מבטא. אני אומר י"ח חודש. י"ח חודש לכל אנשים. מניקה, לא מניקה, לא משנה. אבל השיעור של זמן ההנקה היום הוא, השיעור המקסימלי הוא י"ח חודש. לכן אני לא מחייב יותר מי"ח אבל מאיפה הוא הגיע לי"ח חודש? מציאות. בזמנו, נשים לא מניקות יותר מי"ח חודש. זה החוכמת שלמה. האגרות משה, רגע, חתם סופר שהרב אמר מקודם. הוא לא יסכים עם זה. הוא לא יסכים. לא. איפה הוא נמצא חתם סופר? פתח סוף סעיף קטן כ"ט. בשו"ת אגרות משה, רב משה פיינשטיין, אז הוא הולך עם אותו כיוון, אבל קצת שונה. הוא אומר היום ט"ו חודש. ואפילו י"ב חודש. מה הוא אומר אגרות משה? אפילו ט"ו ואפילו י"ב חודש. התקנה. רק מה? הוא אומר, אבל לא מטעם רב שלמה קלוגר, אלא הוא אומר, פשוט מאוד, השיעור של התקנה לא כתוב בתקנה. התקנה כתוב שאסור לשאת מנקת חברו. כ"ד חודש זה לא כתוב בגמרא. מה זאת אומרת? בגמרא יש מחלוקת כמה חודשים זה, נכון? יש מי שאמר כ"ד חודש, יש מי שאמר ט"ו חודש, יש מי שאמר י"ח. אז הוא אומר, אתה רואה אם כן, ששיעור החודשים הוא לא היה חלק ממה? מלשון התקנה המקורית. אלא התקנה הייתה שמנקת חברו לא יישא. כמה זמן זה מנקת? זה יחלקו. אומר, היום ברור שמנקת חברו כמה זה? 12 חודש. אז הוא אומר, אפילו י"ב. לכן הוא אומר, זה לא נקרא לבטל בכלל את התקנה, כי זה לא חלק מהתקנה. השיעור של הזמן הוא שיעור מציאותי לפי המיעוט הנשים שמניקות. כלומר, תיקח את הנשים שמניקות, תיקח את הזמן הכי ארוך, איך שהוא מקובל. ועוד הרב משה פיינשטיין היה עוד בתקופה שיותר מניקים. זהו, זה, אני חושב גם היום, 12 חודש, יש מספיק נשים, כאילו יש נשים שמניקות עד 12 חודש. בכל אופן, באמת בקושי. אבל יש, ולכן צריכים לחוש להם, להגיד שזה שיעור ההנקה. הרב, הוא אמר על הגמרא ששם חלקו, איפה הגמרא הזאת נמצאת? שאמרנו שהרב אמר. לגבי השיעור של הזמן? בשיעור של הזמן. כן, אני אגיד לך. ג' כן. לפני ביתר? יש מחלוקת. כן, יש מחלוקת כמה זמן. אבל רב שלמה זלמן אוירבך, עוד שנייה, רב שלמה זלמן אוירבך, זה מובא בספר נשמת אברהם, בסוף הסימן שלנו, ספר נשמת אברהם של הרב אברהם, בזמננו, פרופסור אברהם סופר, כן, אז הוא הביא הערה בסוף, שהרב שלמה זלמן אוירבך, שהוא לא מבין מאיפה מה פתאום, אומר ככה, רב משה פיינשטיין, זה לא נשמע ככה. טוב. בכל אופן, רב משה פיינשטיין, יש כמה תשובות שלו, יש 3 תשובות לפחות, שהוא התיר נשים להתחתן מוקדם. כלומר, אחרי י"ב חודש. עוד הערה, כל זה מדובר, רב שמעון זלמן אוירבך, הוא חולק לגבי ההוראה הכללית. זאת אומרת, הוא אומר, אל תורה כללית ככה, כלומר, לפי רב משה פיינשטיין, היום, אם כל מי שתבוא, והיא נכנסת בכל ההגדרה של התקנה, נגיד לה, 12, 15, 18, אבל זהו. רב שמעון זלמן אומר, לא, אל תגיד את זה בצורה גורפת. הפני יהושע אומר שבשעת הדחק, לא בצורה גורפת, אבל בשעת הדחק אפשר ט"ו חודש. למה? כי בגמרא הרי יש דעה של ט"ו חודש.
אתה רוצה להגיד לי שהדעה הזאת לא חששה לסכנת הוולד? ודאי שאחרי ט"ו חודש, אם יש מישהו שמתיר, סימן שאין כל כך סכנה לוולד. לכן בשעת הדוחק, נסמוך על הדעה הזו. זה הפני יהושע. לא הבנתי מה נשמת אברהם אומר. נשמת אברהם אומר שבשם רב שלמה זלמן אוירבך, שרב שלמה זלמן אוירבך חלק על האגרות משה. רק בכללי. בכללי, כן. צריך כן. כף ד'. וצריך כף ד'. מה? שצריך כף ד'. הוא אומר שצריך לדעת בגורם, בכללי. טוב, אז ראינו את התקנה, ראינו את זמן התקנה. עוד שתי הערות קטנות לגבי התקנה עצמה. מה הדין בנישואין לסריס? בנישואין לסריס לכאורה אין חשש שמה תתעבר ויאכל חלבה וכו', אף על פי כן החלטת מחוקק והבית שמואל אמרו לא כלום. חכמים לא חילקו, אם כן לא כלום. מה הדין לשדך? לשדך. אז בפשטות זה מותר. זה כבר ראינו שהראש בתשובה כתב לגבי הדין של הבחנה שמותר לשדך. ראינו את הבית יוסף שכתב לגבי הבחנה שצריכים להשביע, שהוא לא יבוא לביתה. ובזה עכשיו, מה הדין לגבי מעוברת? החלטת מחוקק כתב שגם במעוברת צריכים להשביע שלא יבוא לביתה אם שידך אותה. אבל השבות יעקב והבית הלל מובאים בבאר היטב סעיף קטן ב' בתחילת הסימן ממש, בבאר היטב, הם כותבים שזה לא נכון, והם כותבים מה לא נכון, ליושי? לגבי, לא, שצריכים להשביע בשידוכים. אפילו ליושי. שלא צריכים להשביע, מספיק... הם כותבים את זה גם לגבי הבחנה, לא רק לגבינו. מה? כותבים את זה גם לגבי הבחנה, לא רק לגבינו. לא, הבית יוסף כתב מפורש. הבית יוסף כתב מפורש שמשביעים אותו. רק הם אומרים, מה שאמר הבית יוסף, הוא אמר את זה לגבי הבחנה, הוא לא אמר את זה לגבי מעוברת. הבית יוסף כתב שמשביעים. איך הוא עשה החלקת מחוקק את החיבור הזה? הוא אמר, הבחנה ומעוברת אותו דבר. איך הוא הגיע לזה? הוא אמר, למה אני אחלק? לא, הוא כתב את זה על עצמו, שהראש, את מה שהוא עשה לגבי משודכת, הוא כתב את זה בכלל בדין שלנו. והבית יוסף לקח את זה לדין של הבחנה. אבל פה אתה רואה שהבית יוסף מתייחס לזה אותו דבר. הוא התייחס אותו דבר. בסדר, אבל שורת התחתונה נחלקו פה אחרונים לגבי מעוברת, האם משביעים? משביעים, כן. אתה יודע, לא לגבי זה שמשודכת אפשר, לגבי השבוע. הנודע ביהודה, בפתח סעיף קטן ב' בתחילת הסימן, הוא כתב שמאחר שהחלטת מחוקק הורה להלכה שגם במעוברת צריכים להשביע, אז כך עושים. מי אומר את זה? הנודע ביהודה. טוב, עד כאן תקנה. אך התקנה היא לא לשאת, לא להרס, תוך כדי חודש, אפילו לסריס, אבל לשדך מותר ובלבד שישביעו. אם אני מסכם כל מה שראינו עד עכשיו. מי נכלל בתקנה? מי האנשים שנכללות בתקנה? אז בדבר הזה, גם כל פשט הגמרא, שבפשטות יש אישה שוודאי כולם מסכימים עליה שנכללת בתקנה, זאת האלמנה. יפה. עכשיו בואו נדון בשאר הנשים. אז האישה הראשונה שנדון בה זה דין הגרושה. מה דין הגרושה? האם גם הגרושה בתקנה על הזאת? אז מצינו בזה 3 שיטות. שיטת רבנו שמשון משנץ, ובא בתוספות בכתובות דף סמך עמוד ב', אז רבנו שמשון אומר, תשמע, הגרושה היא לא בתקנה. כל התקנה זה רק על האלמנה, אבל לא על הגרושה. שמח לדבר, שמח לדבר. האלמנה אפשר לקוף אותה להעניק, הגרושה אי אפשר לקוף אותה להעניק. עכשיו, רבנו תם תקף את דברי רבנו שמשון משני צדדים. אז הוא אמר, קודם כל האלמנה... זה הדעה השנייה עכשיו הרב אומר? לא, אני עכשיו מברר שיטת רבנו שמשון. רבנו תם הקשה על רבנו שמשון משני הצדדים. אומר, גם האלמנה
יכול להיות מצב שלא. לפעמים אתה לא יכול לעקוף אותה. למשל, אם היא אומרת, איני ניזונת ואיני עושה. וגם הגרושה, לפעמים אתה כופה אותה. למשל, אם הוולד מכיר את הגרושה, היא כבר התחילה להעניק אותו, במקרה כזה כופים אותה להמשיך להעניק. נו, אז באמת איך יענה רבנו שמשון? אחד שאיני ניזון ואיני עושה ומה שני? והשני זה במכירה, בגרושה כופים אותה להעניק. יודעים בסדר, אבל באופן כללי אמרו ש... אז עכשיו רגע, בוא מה זה נראה. אם הוולד מכיר את המגורשת, כלומר הוא כבר התרגל לנהוג ממנה, אסור לה להפסיק. זה לא מרדכי, נכון? זה גמרא. לא, זה ה... כן. העיירה הזאת במרדכי. כן. הר"ן מתרץ את הרבנו גרשום, את הרבנו שמשון, והוא אומר, תעזוב, הטעם האמיתי, החילוק, הוא לא בין כפייה ולא כפייה, זה לא הנושא. אלא כוונת רבנו שמשון הוא לחלק בין אלמנה וגרושה מהסיבה הבאה. אלמנה היא לא בושה במקרה שיש תקלה, סליחה, כן, אלמנה במקרה שיש תקלה, היא תהיה בושה לתבוע את היורשים. ולכן אנחנו חייבים לדאוג שהיא תניק, כי אם היא לא תניק, אז בעצם הוולד הזה יהיה מוטל ברחוב. אבל הגרושה, אין בעיה, אם כבר רבים, לגרושה אין בעיה לתבוע את הגרוש. ולכן, בכל גרושה, היות ויש לילד הזה אבא, אז לא אכפת לי אם היא לא תניק. ובכל אלמנה, אכפת לי שהיא תניק. הוא לא תרץ את רבנו שמשון בעצם, הוא לא... וזה ככה הוא רוצה להסביר ברבנו שמשון. זה הבנה של הר"ן. זאת אומרת, אם יש לי אבא, אז מה? בגרושה, בעצם החלוקה הוא שהגרושה לא בושה לתבוע את האב, והאלמנה בושה לתבוע את היורשים. כן, אבל מה קורה במקרה שהיא גרושה ואחר כך הוא מת, האבא? מת הגרוש שלה. זה כבר נגמר, כי בזמן איך קוראים לזה? היא הייתה גרושה, עכשיו היא לא בושה לתבוע את היורשים? היא לא אלמנתו כבר, נגמר, היא לא אלמנה. זה חלוקה בין אלמנה וגרושה. זה החלוקה עכשיו. גרושה שופרת לו את אלמנה, היא לא אלמנה. גרושה שבעלה מת. מה הדין שלה? היא לא אלמנה, היא גרושה. נכון, בגזירה. היא לא בגזרה. אתה אומר היא גרושה. היא גרושה. היא לא בגזרה. אבל זה לא גרושה. לא. יכול להיות שפה היא תבוש, אבל זה לא משנה לנו כבר. זה כבר לא משנה לנו. זה הר"ן. בית שמואל, נגיד לכם איפה, כי זה תוך כדי נושא אחר. זה גם ממש בככה. שנייה רגע. בית שמואל סעיף קטן ל"ז. הוא כותב שהסברה של בית שמואל, סליחה, את הסברה של הרש משענץ, הרבנו שמשון, היא פשוטה. באופן כללי, את האלמנה ניתן לעקוף. כלומר, יש מצד הסכמי הנישואין, יש אפשרות לעקוף את האלמנה. טוב, אם היא עשירה, היא מפקיעה מעצמה את החיוב. אבל באופן עקרוני, האלמנה מחויבת בהענקת הוולד. באופן עקרוני, הגרושה לא מחויבת בהענקת הוולד. זה שכופין אותה במקרה שהוולד מכירה, זה לא קשור להסכם הנישואין. לכן, שימו לב, לעניות דעתי, הכוונה אצלו זה לחלק בין ככה. יש מנקת חברו. אז אלמנה היא מנקת חברו. כלומר, היא המניקה מכוח מה? מכוח ההסכם עם הבעל הקודם. בעוד שהגרושה היא לא מנקת חברו. גם אם בפועל היא מניקה, או גם אם בפועל כפיתי עליה להעניק, זה לא מכוח החבר, אלא מסיבה אחרת. לכן, כל אלמנה בתקנה, כל גרושה לא בתקנה. זה טעם הבית שמואל וטעם הר"ן. עד כאן שיטת רבנו שמשון. עד כאן שיטת רבנו שמשון. בעצם הוא אומר איפה שרוב הפעמים, באלמנה שרוב הפעמים שהיא כן מחויבת, גזרנו. פה רוב הפעמים לא גזרנו. בדיוק. לכן רבנו שמשון חלוקה ברורה, תמידית,
בין גרושה לבין אלמנה. שימו לב. שימו לב. לפי רבנו שמשון. גרושה שאני כופה עליה להעניק. למשל, בגלל שהוולד מכיר אותה. הוולד מכיר אותה, הוא כבר ראה אותה, הוא כבר ילד ממנה כמה חודשים, אי אפשר לנתק אותו משדי אמו. אז אני כופה אותה להעניק. בסדר גמור. האם אני מונע ממנה להתחתן? תשובה לפי רבנו שמשון? לא. לא, אני לא מונע ממנה להתחתן. מה יהיה אם היא תיכנס להיריון ויהיה אחר חלבה? בשביל זה יש מה? בשביל זה יש אבא לילד הזה. אבל, רגע, אבל בשביל זה יש אבא, היא תתבע אותו. אבל הילד מסתכן, אני לא מבין. לא, היא תתבע את האבא, אמרתי, בשביל זה יש אבא, היא תתבע את האבא. רגע, היא לא גרושה. מתביישת. היא גרושה. לא, אבל הילד, בסדר, אפילו, מה יתבקש מהגרוש? הרי היא בעצמה עכשיו, אם היא תוציא את הילד זה מסתכן, לא? לא. הוא מתעניין בביצים וחלב עכשיו. בסדר, אבל זה שהוא מכירה, כי זה אומר שמבחינתנו יש תמיד איזשהו סיכוי. מה הרבותא במכירה? אני לא יודע. מה, הרבותא במכירה שבאופן כללי, אם היא לא נשואה, אסור לה היא להפסיק. אבל פה היא לא מפסיקה, נאכל חלבה. זה כבר שהחלב הוא לא טעים לתינוק. זה לא שהיא מפסיקה. רגע, אבל... במכירה היא אסורה להפסיק. יפה. אנחנו לא אומרים עכשיו שהיא מפסיקה. אומרים שהיא ממשיכה להעניק, אבל מותר לה להתחתן. ואם תתעבר, תתעבר. אבל הילד הוא לא מסתכן כי הוא מכירה עכשיו... יש תמיד איזשהו... ולא יהיה לו חלב? אז יש חשש רחוק מאוד. טוב, אז נמסמס לו בביצים וחלב. זה מה שנעשה. היא תתבע את הגרוש ונגמר הסיפור. עד כאן שיטת רבנו שמשון. יפה. עכשיו, שיטה שנייה. איזה שיטה שנייה אתם רוצים? רבנו תם. יפה. אז שיטת רבנו תם אומר, אלמנה וגרושה, חדה מחתה. אנחנו רואים שהגמרא לגבי דחיסה, הרי דחיסה זה במעוברת, כן, החשש במעוברת הוא ודאי אותו חשש לאלמנה ולגרושה, ודאי שאין חילוק, ואם כן, כל התקנה הזאת היא אותה תקנה בין אלמנה בין הגרושה. זה שיטת רבנו תם. הרשב"א בן אדרת, אז הוא בעצם, מה הוא טוען? הוא טוען משהו ביניים. הוא אומר... מה זה רשב"א בן אדרת? מה אתה מתכוון? זה הרשב"א הרגיל, נכון? הרשב"א, שניהם, גם הרבי שמשון משאנץ, הוא נקרא הרשב"א בתוספות. לכן זה הרשב"א משאנץ והרשב"א בן אדרת. הרשב"א הראשון זה רבי שמשון, נכון? רבנו שמשון. ופה זה רבנו שלמה. זה זקנו של רשב"א, זה לא רשב"א עצמו בטוח. איך הוא קורא לו? הוא אומר רבנו שמשון זקנו של הרשב"א, מה הוא מתכוון? למה? כתוב בתוספות. מה? כתוב רבנו שמשון זקנו של הרשב"א? זקנו של הרשב"א. יכול להיות, בסדר, יכול להיות שזה אז הסבא של הרשב"א משאנץ. זה עוד יותר קדום. בסדר, הנה. הרשב"א משאנץ נקרא כנראה על שם סבו. כן. ידוע, נו. אז הוא נקרא על שם סבו. אז עכשיו... הרשב"א מבן אדרת, אז הוא טוען שמה? הוא אומר לנו, תשמע, אלמנה, בגזרה. תמיד בגזרה. גרושה, באופן עקרוני, זה תלוי. כן, זה תלוי. אם הוולד מכירה, ואני כופה אותה להעניק מצד דין הוולד, אז אני גם כופה אותה שלא להתחתן. אם הוולד לא מכירה, ואני לא כופה אותה להעניק, אז אני גם לא כופה אותה שלא להתחתן. זה שיטת הרשב"א, הוא אומר הכל מצד הגמרות, כן? הרשב"א אומר זה ככה יוצא מהגמרות. אם הוולד מכירה? אם הוולד מכירה, אתה כופה אותה לא להתחתן. ואם הוא לא מכיר אותה, אז אתה לא כופה. טוב, כמו מפסק השולחן ערוך, אז שולחן ערוך פסק כמו רבנו תם שאין חילוק, אבל השיטה שלו תתבהר יותר בסעיף י"ד, שם נזכיר בעזרת השם בסעיף י"ד מה שהוא הזכיר בבית יוסף. עכשיו, אני לא יודע ביהודה, בפתח סעיף קטן י"ז, חשוב מאוד להלכה, הוא כתב שיקרא לדינה כמו רבנו שמשון.
כלומר, לעשות חילוק בין גרושה לבין אלמנה. בשו"ת גלי המסכת הוסיף שעדיין, מה שיש לעשות חילוק בין גרושה ואלמנה, זה במקרה שהמזונות הם על כאילו שחיוב המזונות הם על הבעל. אבל אם בהסכם הגירושין, חיוב המזונות הם על האישה, אז במקרה כזה, חזרת דינה של הגרושה הזאת בדיוק כדין האלמנה. אם בהסכם הגירושין מחייב שמזונות הוולד הם על האישה. מסיבה זו או אחרת הסכימו שהיא לוקחת על עצמה מזונות הוולד. אז דינה כאלמנה, שכבר אין לה מי לתבוע. ואז ממילא, אם אין לה מי לתבוע, אז אנחנו כופים עליה את התקנה. גם לשיטת רבנו שמשון. אם אין להם מי לתבוע, כופים עליה את התקנה? כן, בעצם מחזירים אותה לדין גרושה. כמובן, הגלי המסכת בעצם, הוא מבין את רבנו שמשון כמו טעמו של הר"ן. שזה שתלוי בשאלה אם יש לה את מי לתבוע או אין לה את מי לתבוע. כי הר"ן הסביר ברבנו שמשון, שמה הטעם החילוק בין אלמנה לגרושה? שבגרושה תובעת את האבא. באלמנה היא בושה לתבוע את היורשים. אז במקרה שיש אבא, אבל ההסכם הגירושין אומר שמה? שהוא לא אחראי, אז זה כמו אלמנה בדיוק. לכן, לפי הגלי המסכת אומר שגם לרבנו שמשון, כלומר, גם אם אתה פוסק הנודע ביהודה כמו רבנו שמשון, זה דווקא אם אין הסכם גירושין שמחייב את האישה במזונות, אבל רבא בית שמואל. תכף לסבב מה עושים סומכים על רבנו ביהודה? הבית שמואל שהסביר גם כן את רבנו שמשון. כן. אז מה, הוא רוצה להגיד שהלכה כמותו? עוד מעט נראה. לא, זה לא, אני לא יודע עכשיו, הסברתי את רבנו שמשון. איך הבית שמואל הבין אותו. כן? הוא לא נוקט להלכה כרבנו שמשון, הבית שמואל. הוא מסביר את השיטות, הרבה כדרכו, הבית שמואל פורס את השיטות השונות. אז עד כאן דינה גרושה. אז גרושה. עכשיו יש לנו עוד אישה שצריכים לדון עליה, זה דינה. האם סומכים על הנודע ביהודה? אני לא יודע אם סומכים עליו בפועל לבד, כי בסתום, נגיד לך, בפועל, מה שנעשה באופן כללי, אני לא יודע בפועל מה עושים בבתי דינים, אבל אני משער שלוקחים את הנודע ביהודה ומצרפים אליו עוד כמה תקנות. למשל, נגיד גרושה אחרי י"ב חודש, אז יש לך כבר גם את כל אלה שאומרים שהיום אחרי י"ב חודש אין תקנה, ונראה עוד אפשרויות לעקוף את התקנה. למה אפשר להגיד לבעל שיקנה לו סטוק של מטרנה מראש ושבת שלום? נראה בדיוק את הגישה הזאת. עוד מעט נראה, אז שדרות משה בכיוון הזה. מה, האבא שלוקח את הגרושה? נזכיר את זה, עוד מעט נראה. דין המזנה, אני רוצה, עושים את הדברים בצורה, בסדר? ראינו את התקנה, עכשיו אנשים בתקנה. אז ראינו אלמנה, גרושה, עכשיו מזנה. מה דין המזנה? אז, הגאון מרדכי, כתוב בצורה פשוטה, המזנה היא בדיוק כמו האלמנה והגרושה. עכשיו, אומר יותר מזה, אומר, אפילו לשיטת רבנו שמשון, אפילו לשיטת רבנו שמשון, שהגרושה אינה בתקנה, גם הוא יודע שהמזנה היא בתקנה. למה? כי הגרושה יש לה את מי לתבוע, את האבא, אבל המזנה את מי היא תתבע? לכן ודאי שהמזנה בתקנה. זה שיטת הגאון מרדכי. שאסור לה להתחתן? שאסור לה להתחתן. רגע, מה אמר? אפילו רבנו שמשון? אפילו רבנו שמשון שאומר שהגרושה היא לא בתקנה, הוא מודה שהמזנה בתקנה. זה הגאון מרדכי. מה זה רבי נותן שמוכניס? רבי מרדכי תורמושה, צד השני, אומר, ודאי שהמזנה אינה בתקנה. שאפילו רבנו תם, שכולל את הגרושה ואת האלמנה בתקנה, הוא יודע שהמזנה לא בתקנה. ולמה זאת? כי באלמנה וגרושה יש מי שיבוא לבית דין ויתבע את ההוצאה לפועל של התקנה. מי זה יהיה? או הבעל בגרושה, או היורשים באלמנה. הוא יבוא לבית דין ויתבע. אבל במזנה, מי יבוא ויתבע את הוצאה לפועל של התקנה? אין מי שיבוא ויתבע, מסתבר שחכמים לא תקנו באופן כזה שאין מי שיבוא ויתבע. זה שיטת רבי מרדכי תורמושה. מי באלמנה יתבע? מי?
היורשים. היורשים של הבעל הקודם. זאת אומרת, לא יש את מי שהתבייש לה את מי לתבוע. לא, יש מי שיתבע אותה. המרדכי בעצמו, הוא דחה את הטענה הזאת של רבי מרדכי תורמושה, והוא אמר, אז מה אכפת לי שאין מי שיתבע אותה? אנחנו בתור בית דין נתבע אותה. ויגעו את המרדכי. כן. מה פסק השולחן ערוך? אז הוא פסק כמו רוב הראשונים, שהיא גם כן באה בתקנה, אבל הרמ"א, שימו לב, מה פסק הרמ"א? הרמ"א כתב, הוא כתב שיש מקילים. הוא אמר ממופקרת. שנייה רגע, הוא פסק שיש מקילים, לגבי מזנה. עכשיו, עוד דין, אז ראינו גרושה, מזנה, ועכשיו מופקרת לזנות. דין מופקרת לזנות. אז אמר ימינץ, הוא כתב שהמופקרת לזנות אין עליה תקנות. למה? כי היא מקלקלת בחורי ישראל, וגם אם היא מתקלקלת בדבר הזה, נוותר על התקנה כדי להיפטר מהמטרד הזה. זה אמר ימינץ. הריבש אמר, מה זה משנה? מה פתאום שאני אדאוג לה, במקום לדאוג לה, מי הדאגה שלי פה באופן כללי? אבלן. מה פתאום שאני אדאוג לה במקום אבלן? לכן הריבש חולק על אמר ימינץ. הרמ"א, מה הוא כתב פה? הוא כתב כמה ימינץ. הריבש הוא חולק על הזה? כן, הריבש חולק. הריבש. אבל מה נורא אותו מקרה בדיוק? מה? יוצא מהריבש שהוא חלק על הדבר הזה. עוד מעט נזכיר. הריבש אומר חורבן בית וקלקול הבחורה. כן, עוד שניה נראה. אני אזכיר עוד, יש פה עוד הרבה פתש בדבר הזה, יש פה כמה פתשים בדבר הזה. זה היה מקרה כנראה שקרה לא פעם ולא פעם. בתשובות שבות יעקב ונודע ביהודה, אז הם כתבו שהיו מקומות שחוק המדינה, שאישה, נגיד זה ככה אצל הנוצרים וככה אצל המוסלמים. אתה מדבר על המופקרת עכשיו? המופקרת לזנות. שאישה שזינתה ויש לה ולד, עכשיו לא מופקרת עכשיו, אישה שזינתה ויש לה ולד, אז אם אין מישהו שאומר שהוא האבא, לוקחים אותו לדתיהם, מכניסים אותו לבית הילדים הנוצרי או המוסלמי. אמרו נודע יהודה והשבות יעקב, אם זה ככה, ודאי שבמקרה כזה אנחנו נוותר על התקנה, הראשון שירצה לקחת אותה, ייקח. למה? כי עדיף לנו להציל את הוולד. זה לא קשור למופקרת לזנות, מה הקשר? לא, ואז הם אמרו, מה הראיה? הנה, כדי להציל את המופקרת לזנות מזנות, אנחנו מוותרים על התקנה. אז גם פה, כדי להציל את הוולד הזה, נוותר על התקנה. ולאו דווקא מופקרת לזנות, כל דבר. לא, אם היא מתחתנת לא לוקחים את הוולד. אם היא לא מתחתנת לוקחים את הוולד. לכן, כדי להציל את הוולד, מתירים לה להתחתן. תראה, אני לא הייתי מדירה, מצד אחד אני אומר, בכלל הרימינץ הזה, הוא לא, אמרנו שריבה שחולק עליו, זה דבר אחד. לא, אבל לא פסק את הרימינץ, מה אתה רוצה? אבל לא פסק את הרימינץ. בסדר, אני אומר לפני שחולקים עליו. אבל לא אין. ודבר שני, יותר חמור שהוא ימות מאשר יהיה כופר. עדיף לי שילך לבית של הנוצרים, לפחות יחיה שם. מאשר ימות לי, בואו שהוא מתחתן, לפחות שהוא ימות. מה זה? שנייה, רגע. ספק נפשות. ככה אתה פוסק הלכה? טוב, נפשות. לא שמע. והחתם סופר, בפתש סעיף קטן למד, הפתש האחרון של הסימן. פתש סעיף קטן למד, החתם סופר, הוא כותב שהאמת היא שאין מחלוקת בין הריבש והרימינץ. הוא אומר, נכון, זה לא משמע ככה ברמ"א, וזה לא משמע ככה בתשובות, אבל ככה צריך לומר שלא תהיה מחלוקת. מה הוא טוען? הוא אומר, ודאי שלא אכפת לנו מקלקול הבחורה. היא מזנה, בעיה שלה, אפילו לרשע וימות. אבל, הייתו לרשע וימות. אבל, אם יש בעיה עם הוולד, שהוולד בגלל זה יהפוך להיות נוצרי או מוסלמי, אז עדיף לי חיי העולם הבא של הוולד מאשר חיי העולם הזה שלו. מאשר ספק שימות. מאשר הספק חיי העולם הזה שלו. לכן אני מעדיף,
אני מעדיף לקחת איזשהו סיכון, ובסוף הבית דין ימסס לו כאילו חלב וביצים, הציבור יעזור לו, אבל לא שיהיה נוצרי. לכן הוא אומר, כן, אתה רואה, הפוך, בדיוק הפוך מה שאתה אומר. אז נכון שאנחנו עושים פה בחשש ספק נפשות, אבל העולם הבא, כן, מה כתוב? שגדול רבו שמביאו לעולם הזה, מאבים שמביאו רק לעולם, כאילו, מביאו לעולם הבא, מאבים שמביאו לעולם הזה. אבל יש, אסור, טוב, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל בחצי מילה אתם יודעים שיש תוספות שדן, האם מותר להרוג את הילדים. היו פעמים, לא עלינו, היו באים הנוצרים ולוקחים את הילדים, חוטפים אותם, היו עושים פוגרום, ולוקחים את הילדים, חוטפים אותם, מביאים אותם לכנסיות. אז התוספות דן, מותר להרוג את הילדים. להרוג אותם בפועל, להרוג אותם, כדי שהנוצרים לא יקחו אותם לכנסיות. זאת אומרת, החיי העולם הבא של הילדים זה מאוד מאוד, מאוד מאוד יסודי. טוב. מה עלה לך שם? אני רק פותח את השאלה, רק שתדעו שזה שאלה. כן? עכשיו, זה ביורד דעה. טוב, אז ראינו דין, אלמנה, גרושה, מזנה, מופקרת לזנות, ועכשיו. אנחנו רואים עכשיו דין מזנה שהבועל מודה שהבלד ממנו. רגע, אבל הרב, במופקרת לזנות, זה ממש דבר לפני הריבש והמעריץ. כן, אז כן. הריבש דיבר לגבי זה שמקלקלת את כל השאר. כן. פה היא ממש מופקרת לזנות. פה מזנה שזינתה פעם אחת. לא, לכן אמרתי, יש הבדל בין מזנה ומופקרת לזנות. ומזנה זה דיון אחד, מופקרת לזנות זה דיון אחר, לכן חילקתי את זה. כן, אבל מה שדיבר עליו הריבש, זה המופקרת לזנות? כן, הריבש מדבר על מופקרת לזנות, אומר לא אכפת לי מתקנתה של האישה. לא אכפת לי ממנה. המשמעניין אותי זה... גם המרימין שלא אכפת לו מהאישה, אכפת לו מהציבור. זה אותו רעיון. זאת אומרת, אכפת לי מהאישה ומהציבור, אבל זה לא... גם על חשבון הבלד. השאלה למי אני שם את הדגש פה. האם על הבלד או על האישה? או על הציבור, לא משנה. הרב, אני לא בדין הזה, יש לך את המסופר, אמרת שהוא אומר שאין מחלוקת בין הריבש לרימין. כן, אלא השאלה... זה יכול להיות, אבל הוא אומר... לא, כלומר הוא אומר, מה שהריבש דיבר זה במקרה שאין חשש שהבלד יתנצר. סתם אם הוא מופקרת לזנות, אז היא מופקרת לזנות, אבל היא לא... הבלד לא לוקחים אותו לבית יתומים נוצרים. אז אין בעיה. וזה הריבש שכנע. אבל אם לוקחים את הבלד לבית יתומים נוצרים, אז... רגע, והרימין מה דיבר שהולכים אותו לבית נוצרים? לא, הרימין אמר שאנחנו חוששים, היא מזנה כל הזמן עם הגויים, שבסוף היא תתמר ביניהם, היא ובלדה. זה הדיון של המרימינץ. עוד שני הערות קטנות בו. דין מזנה שהבועל מודה. הוא אומר, אישה זינתה, ובא אחד אומר, זה שלי. האם מתאים לא להתחתן איתה? אז הבית שמואל והמדע ביהודה, בפתח סעיף קטן י"ח, הם כותבים שבמקרה כזה מתאים לא להתחתן. אנחנו לא חוששים שמא הוא משקר כדי שיוכל להתחתן איתה. שהרי אם באמת הוא אומר שזה לא שלו, אז אסור לו להתחתן איתה, כי מה? כי היא מנקת חברו. לכן בא הוא אומר, זה שלי. הם אומרים, בן אדם לא אומר שזה שלו, אם זה לא שלו. הפוך, החתם סופר בפתש, הוא כותב שגם אם בהתחלה הוא אמר שזה לא שלו, והוא חוזר בו, מאמינים לו. למה? כי זה מצוי שבן אדם בהתחלה יגידו זה שקר, יגידו לא בפתאום וזה. למה? כי הוא מתבייש. למה אנחנו לא אומרים לו פלוג? כי הוא מתבייש. מה זה קשור לו פלוג? לא פלוג, ברגע שהיא... בסדר, זה הבלד שלו, אין בעיה. ודאי שהבלד שלו אין בזה בעיה. עדיין, היא גרושה, אלמנה, לא פלוג. היא אלמנה. לא, היא מזנה. אישה שזינתה והיא מעוברת לזנותה עכשיו. בא אחד ואומר, זה שלי. ועכשיו אני רוצה להתחתן איתה. כמו כל זוג שלא שומע. בסדר, אבל היא עכשיו היא אלמנה שזינתה. למה? לא אלמנה שזינתה. מה זה קשור לאלמנה שזינתה? לא, אישה שזינתה. זוג שבאים בדיוק, זוג שבאים לרבנות והאישה היא כבר בטן גדולה. ושניהם אומרים, זה שלנו. מה אתה אומר? המזנה צריך להפריש על כבדלת חודש. הוא אומר שזה שלו, זה שלו. שמדובר על אלמנת חברו שזינתה. לא, מדובר אישה שמזנה.
הרי זה קורה לזה הרי. דין אחרון, מעוברת מגוי. מעוברת מגוי, זה האישה האחרונה שצריכים לדון בה עכשיו. אני יודע, ביהודה כותב שהמעוברת מגוי, זה לא נקרא מנגד חברו. הגוי הוא לא חברו. וזהו. רגע, רבי עקיבא איגר אמר, מה זה קשור? מי כתב את זה הרב? אני יודע ביהודה. כן? הרבי עקיבא איגר אומר, מה זה קשור? אנחנו חוששים פה לתקנת עוולת. אדרבה, מעוברת מגוי, ודאי צריכים להחמיר עליה יותר. למה? כי סתם מזנה. ברור שאין לה. אז לא, סתם מזנה, או אלמנה מיהודי או זה. אז היא תתבע, היא תבוא לבית דין, אנשים ירחמו עליה. המעוברת מגוי, אף אחד לא ירחם עליה. אז אם לא תחייב אותה היא לרחם על בנה, אז מי ירחם עליו? הרי היא תבוא לקופת הצדקה, תגיד יש לי בן מגוי, יתנו לה מטרנה? פשוט החברים. תגידו לה מה, מזנה מגוי, ופתאום יעשו לה צרות. אבל הוא יהודי. נכון, לכן הוא אומר, וסוף סוף הוא יהודי, אז ודאי שצריכים לדאוג לתקנה טובה. אז עד כאן לגבי אנשים הנכללות בתקנה. עכשיו אנחנו נראה קצת דרכים להימלט מהתקנה. אז הדרך הראשונה זה אישה שגמלה את בנה בחיי בעלה. דהיינו, אישה לפני שמת בעלה, היא כבר גמלה את הבן. הראש כתב בפסקה שאישה שגמלה את בנה בעוד בעלה חי, או שצמקו דדיה בעוד בעלה חי, הרי זו מותרת להינשא מיד. למה? כבר לא מנגד. כי כבר אין לך פה, קודם כל היא לא מנגד חברו, גם אין לך חשש שמא תגמלנו כדי להתחתן, כי זה כבר, אנחנו יודעים שזה כבר היה מזמן. שנייה, לא, בסדר, כבר לא בתקנה. היא לא בתקנה. הרב, סמכות הדעת זה לאו דווקא בזמן בעלה. עוד רגע, שנייה. פה זה בזמן בעלה, הראש אומר? אני מדבר עכשיו על בזמן בעל. הראש אומר אפילו סמכות הדעת דווקא בזמן בעלה? כן, זה הוא דיבר. עכשיו, החכם צבי מובא בבאר היטב. אז הוא אומר, אישה שהרופאים אומרים שהחלב שלה הוא ארסי, זה כמו צמקות דדיה. השבות יעקב, פתח סעיף קטן כ"א, זה מה שהזכרת עכשיו. הוא אומר שאם אישה צמקות דדיה מן השמיים, אפילו לאחר שהתאלמנה, אז זה מותר. הוא לא עושה את הגזרה? הוא אומר, זה לא בגזרה. אבל הפתש, סעיף קטן למד, בשם הריבש, אז הוא אומר, זה לא נכון. איך אפשר להבדיל בין זה לבין זה? הוא אומר, זה לא נכון, אין חילוק. מהרגע, כל מה שהתארנו זה אם צמקו דדיה בחיי בעלה. צמקו לאחר מכן, מבחינתנו, היא מנקת חברו, היא בתקנה ונגמר הסיפור. מי כתב את זה? זה הפתש, סעיף קטן למד, בשם הריבש. מי היה לפניו? השבות יעקב, פתש, סעיף קטן כ"א, זה לא באותו מקום הפתש. טוב. רגע, זה פתש אמרת סעיף קטן למדבר, נכון? לא, למד. כן, גם הדבר הזה נחשוב שאולי עשתה את זה בכוונה. כן. לא, הוא אומר, צמקו דדיה מן השמיים. אבל כן, מה זה מן השמיים? לא, מן השמיים, למשל, לא יודע מה, לא עלינו נפגעה, תאונה, ונכבלו הדדים שלה, ובאמת, זה מן השמיים, אתה לא יכול להגיד שהיא אשמה בזה. אבל עדיין, היא בתקנה. ואם היא אשמה בזה? אם היא אשמה בזה, ודאי שגוזרים על זה, כי אם מהרגע שתתיר לה, אז כולם יהיו אשמות. הגזירה זה מצד החשש שהיא תפסיק. אבל באמת זה קרה, אתה מבין? כן. באמת עכשיו אין לה חלב, מה זה קשור לתקנה? כי אם אתה אומר שבגלל שאין לה חלב זה מותר, אז מחר כל האנשים יעשו את הטריק הזה, שלא יהיה להם חלב, ויגידו, תשמע, אין לי חלב. לכן, זה... טוב. עכשיו, עוד דין שמוזכר בראש, זה דין אישה ששכרה מנקת בחיי בעלה. נגיד, אישה הייתה עשירה, בעוד בחיי בעלה, היא החליטה, היא ובעלה, שהם שוכרים מנקת. אז בזה נאמר, השולחן ערוך, הראש כתב, שאישה ששכרה מנקת בחיי בעלה, מה הדין? גם היא לא בתקנה. למה? שוב, היא לא מנקת חברו. זה לא בראש, זה בטוח. מה? זה לא בראש, זה בטוח.
הראש כתב רק לגבי סמכות הדעה וסגרה מנקת. אתה בטוח? אני חושב שזה בראש? אתה אומר זה בטוח? כן, ככה בית יוסף כותב. יוסף כותב לך. אני אבדוק אותך. טוב, אני לא זוכר עכשיו. טוב, נחלקו עם כל זאת הפוסקים על מה הדברים אמורים. הבח הבין שזה מועיל בכל מקרה הדבר הזה של סגרות מנקת, גם אם לאישה הזאת יש עדיין חלב. גם אם לאישה יש עדיין חלב, מהרגע שסחרה מנקת בחבענה נגמר הסיפור. אבל יוסף אומר לא ככה. סחרה מנקת זה רק בצירוף עם זה שלאישה הזאת אין חלב. הבית שמואל כתב שהעיקר לדינה כמו מי? כמו הבית יוסף. למה? בגלל שהראש בתשובה כתב שבמקרה שהיא מסרה את הבן למנקת בחיי בעלה צריכים לפחות 3 חודשים. ולמה זה? למה צריכים לפחות 3 חודשים? אז הוא אומר, בגלל שרק במקרה זה ברור שהיא לא תחזור להניק. אם כן זה מוכח כמו מי? כמו הבית יוסף, שצריכים שיהיה 2, גם מנקת וגם שאין לה חלב. אבל בפסיקה של מרן זה לא נשמע ככה. הוא הסביר את זה הבית שמואל גם בתוך הפסיקה. כן. בתוך הפסיקה לא הסביר את זה? כן, ככה הוא מביא את הנהלך. כמו אחר כך מחלוקת שם. עכשיו, יש עוד מחלוקת בדבר הזה, מעניינת, בכנסת יחזקאל, בפתח סעיף קטן כ"ב, פתח סעיף קטן כ"ב, יש מחלוקת בין הכנסת יחזקאל ורבי עקיבא איגר, האם המנקת הזאת שסחרו אותה, היא צריכה להיות פנויה, או אפילו אם היא לא פנויה. אם היא לא פנויה, גם עליה יש חשש שמה היא תתעבר, אחרי חלבה לא תוכל להניק את ה... מה זה היא לא פנויה? לא. אם היא פנויה... אם היא זנתה ונהייתה בהיריון ואז גם מניקה. לא, התגרשה. או נתגרשה, או... פנויה. רגע, נו, אז מה המנקת יכולה להיות? אז הבעיה אם היא לא פנויה, כלומר שהיא נשואה, נו. אז אולי בעצם היא תתעבר. אז המנקת הזאת זה בעצם ביטוח שהוא לא כזה ביטוח טוב, כי אולי היא תתעבר. אז הכנסת יחזקאל מחמיר בזה. אבל רבי עקיבא איגר אומר לו, זה בסדר. עד כדי כך לא נחוש. ועכשיו נדון בדבר האחרון שדנו פה הפוסקים, איך להיחלץ מהתקנה. וזה נפקא מינה גדולה להלכה למעשה. נתינת הבן למנקת לאחר שניתן ממנה או נתגרש. אז סליחה, לפני כן, לגבי מסירת הבן למנקת או גמלה, אז הרמ"א כתב שאין הבדל בין גרושה לבין, בין אלמנה לבין גרושה. גם גרושה שגמלה את בנה לפני הגירושין, אז זה בסדר. זה הרמ"א בתשובה מובא פתח סעיף קטן כ"ה. הרב זה משנה בין כמה הילד? תגיד יש עכשיו ילד בן 1.5 שנה. כן. ועכשיו הבעל מת. עכשיו נשאר לו כולה עוד חצי שנה להניק. יפה. אז בשביל זה הזכרנו דברי אגרות משה, שאומר שהיום למשל, ודאי שילד בן 1.5 שנה... לא, אני מדבר פעם, לא היום. פעם שזה היה 2 נכון. הבעל מת וכבר ילד בן 1.5 שנה. נכון. קריטי, אז אני כבר היה 2? לא! לא, מחכים עליה 5 חודשים. אבל לא היה כאילו 6 חודשים. להרגיל לו. זהו. זה הכוונה, התקנה זה לא 2 מאז שהוא מת. לא. שנתיים, מדובר 2 בזמן הלידה. טוב. רגע, מה רמת עם גרושה? שגם גרושה שגמלה את בנה לפני הגירושין, זה כמו אלמנה שגמלה את בנה לפני המיטה של הבעל. זה לא פשוט. זה פשוט, אני רק אומר, פתח סעיף קטן כ"ה, שתדעו שזה כתוב בפורש. עכשיו רבותיי, דין חשוב, זה לא מופיע בפתש, לכן תקשיבו טוב. מה הדין של למסור למנקת לאחר המיטה של הבעל? אז בגמרא מובא מעשה, נכון? שבית ריש גלותא היו לוקחים מניקות, וזה היה מועיל, זה היה בסדר. אז הר"ן מביא שיש מי שרצה לומר מזה, שהנה אם המניקה, ולמה זה בסדר, אומרת הגמרא, כי אוי ואבוי למנקת שתחזור בה מהתחייבותה לפני ריש גלותא. טוב, איך לקוף מנקת לא לחזור בה? אז אומר הר"ן, יש מי שלמד מפה, שאם משביעים את המנקת באופן כזה שלא תוכל לחזור בה, אז זה גם בסדר.
זה מבחינתנו זה ביטוח חיים לילד, וזה מספיק. אומר הר"ן, לא נכון, לא מקובל עליי. ולמה לא מקובל עליי, אומר הר"ן? השבועה זה לא מועיל. אומר הר"ן, כי שבועה זה דבר שזה לא בפרהסיה. כלומר, כל מי שעשתה הסכם עם הרש גלותא, יש לזה כל, אנשים יודעים שרש גלותא הוא יבוא שמתעסק איתו, ואנשים לא יבואו ללמוד מזה להקל בתקנה. אבל אישה שנשבעה, אז זה, עושים את זה בקטן, אין לזה כל, ואולי אנשים ידעו מזה להקל בתקנה. אפילו שלא נשבע. זה דברי הר"ן. זה מה שמובא בבית יוסף. אבל יש דעה שלישית בראשונים, זה שיטת המהר"ם שבהגאות מימוניות. המהר"ם בהגאות מימוניות, גם הוא כותב ששבועה לא מועיל. אבל מה הנימוק הוא כותב? תקשיבו טוב. הנימוק שהוא כותב זה כי מורה בשר ודם, מורה בשר שמיים זה לא כמו מורה בשר ודם. דהיינו, יש לחוש שהבן אדם יעבור על השבועה, אבל אין לחוש שבן אדם יעבור על דברי רש גלות. טוב. מה פסק ההלכה? שולחן ערוך פסק ששבועה לא מועילה. הרמב"ם כתב שבדיעבד עם כנס לא יוצא. עכשיו, האגרות משה. האגרות משה כותב, שים לב, אומר, תדייק בגר"א, תבדוק בגר"א ותראה. שהגר"א כתב למה השבועה לא מועילה, איזה נימוק כתב הגר"א? כי אין מורה בשר ודם כי אין מורה בשר שמיים כמורה בשר ודם. אומר האגרות משה, אם ככה, אם עושים באופן כזה שיהיה מורה בשר ודם, זה יהיה מותר. למשל, דוגמה, תן את כל הכסף לעורך דין, שיהיה נאמן, שברגע שהאישה תתבע בשביל מזונות בני, יהיה לה מוכן. למשל, כלומר, זוג בא להתחתן, האישה היא אמורה להיות מחכה שנתיים, אומרים לבעל, אתה יודע מה, כמה עולה מטרנה לשנה? 4,000 שקל. שנתיים, תן 8,000 שקל פיקדון בשביל לקנות מטרנה. הוא לא יכול לחזור בו, זה מורה בשר ודם, נגמר הסיפור. יש לנו את הביטוח חיים של הילד הזה. אבל למה, זה טריק שהוא פשוט מדי, גם בגמרא היום אומרים לו תביא לי שנתיים ביצים לחלב, שבת שלום. לא. למה עשו את כל הבלגן? קודם כל, כי הגמרא לא דיברה על זה. הגמרא אמרה רש גלותא. זאת אומרת, הנה חינמי, זה הסיפור של רש גלותא, רק שברש גלותא הם אפילו לא הקדימו את ה8,000 שקל. לקחו אותה, והמפחד זה הספיק. אז במקום פחד, אפשר גם לתת את הכסף מיד. מה יותר קשה, לתת את הכסף או להפריד? להפריד, כאילו, להפריד זה יותר זול, אם אתה יכול להפריד זה יותר זול. מי הבר פלוגתא של הר"ן? מה? מי הבר פלוגתא של הר"ן? זה המהר"ם שבהגות מימוניות. אז לכן האגרות משה אומר הלכה למעשה. הוא אומר, היות והגר"א הביא את הטעם של ההגות מימוניות, שזה תלוי בבשר ודם ומורה שמיים, לכן, אם יש היום אפשרות לעשות מורה בשר ודם, והדוגמה הכי פשוטה זה פשוט להקדים את כל הכסף של תשלום מהמטרנה, אז פתרנו את הבעיה. ולפי האגרות משה הזה, פתרנו את כל הבעיה. כי בעצם לפי האגרות משה הזה, כל אישה שרוצה להתחתן, אז נעשה לה פק"ם לילד, ונגמר הסיפור. מה זה פק"ם? שהאבא יביא כסף לילד? איזה אבא? עכשיו, הבעל החדש, אומרים, אתה רוצה להתחתן איתה? אז יש לך הוצאות חתונה, יש גם הוצאות על הבלד הזה. תדאג לו לחיתולים, לטטטה, תשלם, תן פק"ם רציני בשביל שלא מה שהוא צריך, זה לא יעלה יותר מדי, ובזה פתרנו את החשש לתקנת הבלד. אפשר לעקוף את התקנה בכזאת פשטות? ככה כותב האגרות משה. וכמו מי הרמ"א פסק? הרמ"א כתב שבדיעבד, אם נשבעה, בדיעבד לא מוצאים אותה. הרב, הגר"א שהרב ציין אליו, שהוא אמר שבעצם הוא כן, מסתדר מצוין, זה לא נגד השולחן ערוך. כי יש דעות שאומרות שרב נחמן הוא מפסק בתורה ההלכה. זה לא מה שהשולחן ערוך כתב. כן, הוא כתב משמע מהלשון שלו שאם באמת ראש גלותא עצמו זה כן יהיה תופס. זה לא נגד השולחן ערוך, הגר"א הסביר את זה בשולחן. האגרות משה אומר, פוסקים כמו הגר"א, נגמר זה.
אז אני חושב, זה הפטנט הכי... זה גם מאוד הגיוני. הכי פשוט. טוב, הוא אמר ש... עד כאן סעיף י"א. סעיף י"ב. מה הדין? עבר ונסע. עבר ונסע. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.